Thank you very much. Thank you guys. Thank you guys. Thank you. Thank you very much. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Please sit down. Please sit down. Sit down. Please sit down. Please sit down. שלא היה לחזור לארץ חמדה, ארץ נושבת בשליחות הרעי בחרות, במקום תחתון שאין תחתון למטה ממנו. הבית הפתוח לכולם, יהודים מכל העולם, שחיפשו פינה חמה. הוריי האהובים עשו כאן ארץ ישראל. הייתי הבן היקיר להוריי וילד של השביעים לאורחם. ותקים משפחה, ממש תסכים אותי. עם ישראל מלווה אותך כל אורך הדרך, ויש סיבה לכך. כי מה שקרה פה ביטא הרבה דברים. הוא ביטא שנאת ישראל, הוא ביטא אהבת ישראל. אהבת ישראל של ההורים היקרים שלך, יבי ורבקי, זיכרונם לברכה. אהבת ישראל של שליחות חב"ד פה ובעולם כולו מחבקת את עם ישראל באשר ומביאה לכל יהודי בית, לכל מקום, כולל פה, בלב מומבאי, בהודו. אהבת ישראל ושנאת ישראל. המרצחים הנוראים האלה שלצערנו גבו את הקורבן הנורא הזה, לא גבו את מחיר הילד הזה בגלל אהבת ישראל של אישה נפלאה. שם לה תקומי בבקשה. אנחנו יודעים שבכוחות החיים והאהבה שבנו אנחנו גברנו על כל המכשולים. ועם ישראל חי, ימשיך לחיות ולפרוח בכוח האמונה, בכוח האהבה, בכוח העשייה, שבאים לידי ביטוי בבית הזה, ובבית הבא שיוקם בעזרת השם. ואני רוצה לברך את כולכם, להודות לכם על הרוח הנפלאה, להורים, לסבים ולסבתות, ההורים של רבקי ושל גבי, והמשפחה הרחבה שלנו, של עם ישראל, ואוהבי ישראל באשר הם. כל הכבוד לכם. תמשיכו במעשה. עם ישראל חי. תודה רבה לכם. תודה רבה. ראש ממשלתנו היקר, הרב ישראל קנטור, השליח הראשי של הרב לתאילנד. הרב אליעזר אשכנזי ושליחי הרבי לתאילנד ובמזרח הרב. הרב ישראל וחיה טרנובסקי ושליחי הרבי למומבאי. שער שלוחי הרב מוכן. ליבי פועם, ליבי נרגש, חשוב לי לחזור לבית תוראי בית חב"ד, שנבנה משופץ מחדש. כאן נולדתי, כאן גדלתי שנתיים ימים. ספגתי לתוך נשמתי את השליחות של הוריי האהובים. לעזוב ארץ חמדה, ארץ נושבת ושליחות הרעי בחרות, במקום תחתון שאין תחתון למטה ממנו. הבית הפתוח לכולם, יהודים מכל העולם, שחיפשו פינה חמה. הוריי האהובים עשו כאן ארץ ישראל. הייתי הבן היקיר להוריי וילד של השביעים לאורחיי. כשטיילתי בשוק אהבתי להשתעשע עם העיזים, משכתי להם בקרניים ולא פחד נורא. אהבתי מאוד בלונים. כל פעם כשחזרנו מביקור בארץ, כל העובדים כאן התחרו מי יקנה לי הכי הרבה בלונים. הוריי קנו לי את כל המשחקים שבעולם. חדרי סרטטה עם הקו הרקיב, ובכל פעם סימנה כמה גבעתי. אבא בנה לי מטבח מדהים מעץ, מרוב אהבתם אותי. תודה לך השם, שנתת לנו ראש ממשלה הכל נפלא. כשהזמין אותנו להצטרף לביקורו כאן בהודו. אני חוזר הביתה, אני חוזר לחתולי לאחר פרידה של 9 שנים. במעמד חגיגי זה אני רוצה להודות לקדוש ברוך הוא בשם מלכות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה לי נס במקום הזה. היום אני גדל בביתם של זידה וסבתא בעפולה ולומד בתלמוד תורה חב"ד במגדל העמק. תודה לכם על הכל. אני מברך את זידה ובובי שלי ומודה לסנדרה שהצילה אותי מהתופת, ברוך השם. בעוד 2 ימים נחגוג ונרצה שם בר מצווה. ראש ממשלתנו היקר, אני מזמין אותך להצטרף אליי לביקורי הבא כאן לרגל הבר מצווה. כשיגדל יותר, אמשיך בעזרת השם את שליחות תוריי במקום הזה. תודה לך ראש ממשלתי היקר על קיום ההבטחה. ברוך שומר הבטחתו למוישי ומקיים. תודה לאנשי חב"ד ולכל הסגל של ראש הממשלה על הטרחה הענקית להצלחת המעמד והנחת אבן הפינה למוזיאון לזכרו של הוריי היקרים. מר בנימין ושרה היקרים, אני מגיש לכם שי צנוע דגם ובתוכו צילום ספר התורה שנפגע מכדורי המחבלים. הקליע יצר חור בצורת מגן דוד בדיוק במילים אחרי מות 2 בני אהרון בקורבתם לפני השם וימות. אני עושה תפילה על השם שבקרוב ממש נתראים אבא ואמא.